עכשיו אנחנו לעיצומים בבנק מזרחי טפחות. יושב ראש ועדת הכספים משה גפני צפוי לקיים בימים הקרובים דיון חירום בוועדה בסכסוך בין ההנהלה לעובדים. הסכסוך הזה גורם בימים האחרונים לשיבושים בפעילות הבנק, ודניאל דהן הוא יושב ראש ועד עובדי בנק מזרחי טפחות. שלום לך. שלום וברכה. דניאל, 4,500 עובדים שובתים כבר כמה ימים, וזה כמעט עובר מתחת לרדאר, אז על מה סכסוך העבודה הזה אצלכם? אנחנו אכן נכנסים כבר ליום החמישי. השביתה שלנו נובעת מזה ש-13 שנים בבנק מזרחי אין הסכם שכר. אז על חלק מהתקופה הזאת אנחנו מטפלים דרך בוררות כלכלית בגין השנים 2005-2015, וסכסוך העבודה נסב על השנים 2016 ו-2020. דניאל, איך מנהלים מאבק של עובדים שהתדמית שלהם, לפחות בעיני הציבור, ואני אדבר על עובדי הבנקים בכלל, היא של מי שמקבלים שכר גבוה, ואנחנו יודעים גם שהציבור, צריך לומר בפשטות, שונא את הבנקים. איך מנהלים מאבק כזה? א', לא פשוט, אבל אני מסביר עוד הפעם, שלא כמו הבנקים האחרים. אנחנו הבנק היעיל ביותר, כן. ולמעלה מ-25% מהעובדים שלנו נזקקים להשלמה לשכר המינימום, לא יאמן. אנשים לא יודעים, הציבור לא יודע את זה. הוא מכיר את מר יונס שבעשר שנים לקח למעלה מ-200 מיליון זה שקל. זה המנכ״ל לשעבר. ממנהלים כן. בכירים שמקבלים משכורות גם אחרי ההגבלה של 208 אלף שקל בחודש. כשאצלנו העובדים מקבלים שכר, אני אומר לך רבע מהעובדים, של 5,000 שקל. לא יאמן. מה צעדי המחאה הבאים שלכם לסיכום? אנחנו בשלב הזה, הבנק סגור, הגם שהבנק מנסה להראות כאילו שהוא פתוח, אז הבנק נכון לעכשיו סגור, לא נותן שירותים ללקוחות שלו, וזה מצער אותנו מאוד. אנחנו, לשמחתנו הרבה, הוזמנו לוועדת הכספים, ידון שם גם העניין שלנו, הגיע הזמן שגם המחוקקים ייכנסו לתמונה ויסיימו את הביזיון הזה שקיים בבנק המזרחי. אוקיי, דניאל דהן, יושב ראש ועד העובדים, תודה רבה לך. תודה לך ויום טוב. כן, ויש לנו תגובה של בנק מזרחי טפחות. הם אומרים שהטענה לפי השכר בבנק קפה מזה 13 שנים, מנוגדת לעובדות שהוועד עצמו מודה בהן בדיונים מול הנהלת הבנק. הוויכוח בין ההנהלה לוועד העובדים הוא בשאלת הבונוסים. הטענות על עובדים בשכר מינימום שקריות, הם אומרים. ההנהלה מוכנה להעניק תוספות שכר. הוועד נכשל במאמציו להביא להשבתה כללית של הבנק. כך התגובה.